שלום וברכה, היום נלמד הלכה מהלכות שבת קודש. שאלה מעניינת שנשאלתי. ילדה רוצה בשבת לאסוף את שערות ראשה לעשות קוקו. היא לא עושה צמה, זה אסור בשבת. קוקו רגיל. אוספת את זה ושם גומיה, שמה גומיה. מה הבעיה? מותר. היא אומרת לי שהיא אוספת, יש לה נשירה בראש. היא ודאי משירה מהשיער. אסור לתלוש שערות בשבת. זו הסיבה שאסור להסתרק בשבת. האם מותר לה לאסוף את השיער או לא? שלא תיגע בראש בכלל כל השבת. להקדים, אחת כזאת שבנגיעה נופל השערות, מן הסתם השערה כבר כמעט לגמרי תלושה. טיפה מחוברת והיא שולפת אותה. אולי המקום לומר, זה כבר נקרא תלוש? תדעו, לא. שערה כזו שהיא, עצם העובדה שמחוברת בגוף, זה נקרא תולש. אפילו שאם בפנים היא מנותקת, כרגע היא מחוברת בעומק, באזור השורש, בעור, בקרקפת וכו', אסור. אבל מה, למה פה זה שונה? יש לנו פה ספק פסיק קשה. נכון שאומרת לי ודאי שהיא משירה. בסדר, שאלה כמה היא תשיר? שערה, שניים. וזה גם לא ניחלה. וגם יש עוד כמה וכמה צירופים בפוסקים, שאפשר לצרף אותם שעדיין זה בגדר דרבנן. וממילא ספק, פסיק רשא, מה זה פסיק רשא? היא באה להוציא שערות, היא באה לעשות קוקו. נכון, אתה אומר לי בצורה ודאית שיצא, מסכים. שאלה כמה יצא, זה ספק. בנוסף, יש עוד כמה צירופים מסוימים, ולכן, הלכה למעשה, מותר לה לאסוף את השיער, כמובן בעדינות, לא צריכה לעשות דברים בחוזקה, כי גם נשירת השיער זה דבר שלא נוח לה. מי רוצה שהשיער שלו ייפול? ולכן, מותר הדבר בשבת, ואין בזה חשש.